בבקשה. טוב, אז אני... שמי? כן. אני באמת רוצה להגיב לשאול. כן. כמה דברים. קודם כל, אם אני בצד של הבונה ואתה בצד של המפרק, דיינו. אני מרגיש נוח בצד הזה, כמו שאתה מרגיש נוח שם. אני רק רוצה להעיר שהאנתולוגיה הזאת, נסתכל, ספר, כמו שאמרת, אב קרס, עם כריכה יפה וכל... כמה כאלה יש בעברית? לא יותר מדי. כלומר, אם במקומות אחרים, באירופה, בארצות הברית, מקומות אחרים בעולם, אפשר לדבר על האנתולוגיות מהסוג הזה כמשהו כבד, מחניק, שנמצא בכל מקום, אז פה אולי, ולשנוא את זה בגלל שזה פשוט בכל מקום, אז פה אולי אין מספיק ספרים כאלה. עכשיו עוד הערה אחת לגבי המכובדות. נכון, יש כאן באמת ממיטב השירה העולמית, ויש לנו כאן, באמת נסחפנו קצת אולי ברטוריקה של משורר מופת, מתרגם מופת, והכל מופת. זה נכון, אבל אם דפדפת קצת, אז ראית שיש כאן הרבה מאוד שמות לא מוכרים, וגם הרבה מאוד שמות שלא אני ולא דורי הכרנו בכלל קודם, וגם הרבה מאוד משוררים שאולי הכרנו אותם, אבל לאו דווקא בהקשר הלהט"בי. ובכלל לא דיברו על זה. נגיד וילפרד אוהן, כן? אחד מהמשוררים החשובים של מלחמת העולם הראשונה, ואנחנו דווקא לא הבאנו את שירי המלחמה שלו, אלא דברים אחרים לגמרי. או אפילו השירים של יונה וולך, כמו השיר ששמענו עכשיו הקראה פנטסטית של אוטוטים. תמיד החשיבו אותו כשיר לסבי? בכלל לא, כן? זאת אומרת, אפשר באותה קלות לקרוא אותו כשיר לא להטאבי בכלל, כשיר שמביע מחאה דווקא לתרבות השוביניסטית, כן? ואז זאת לא דוברת, זה דובר, והכל מתהפך. זאת אומרת, הרבה מאוד דברים הם לא כאלה אוטומטיים, לא היו אוטומטיים לנו לבחור אותם, ואני מאוד מאוד מקווה שהקוראים ידעו גם... ללכת ככה מסביב לכל המופת הזה והמופת הזה וכל הציוני הדרך האלה ששמנו להם שם, שאולי לא לחוצים באמת לכולם, ולבחור, באמת לבחור, גם מתוך המבחר שלנו. אז תודה רבה לך. כן, שאלות, הערות, הצעות. אז אני רק אגיד אולי, כן. אגב, אילן שיינפלד, כשפנינו אליו, אנחנו לא ידענו איך הוא יגיב בכלל, פנינו אליו בבקשה להשתתף, שהוא ישתתף באנתולוגיה, ולשמחתנו הרבה, הוא באמת אמר לנו שהוא ניסה לעשות כדבר הזה בדיוק בשנות ה-80, אבל לא זכה לשיתוף פעולה, בין היתר בדיוק מאותם משוררים שאנחנו גם כן לא זכינו מהם לשיתוף פעולה, נגיד יותם ראובני. וכן, אבל גם רבים אחרים שכן הסכימו, אז לא הסכימו, וזה לא יכול היה להתרומם. אז אני מאוד מאוד שמח שאתה מזכיר את זה, ובאמת, יש לאילן שיינפלד אנתולוגיה משלו, נקראת גאים להציג, אבל זה רק שירה עברית ופרוזה עברית, עכשווית. ספר נהדר, כן? זה פרוזה. אז אני רק אציין ששמחתי לשמוע את מה שעומרי אמר על אתר שירשת, שהוא אנתולוגיה לכל דבר, אמנם לא של שירה להט"בית, אבל שהיה לי זכות להקים אותו, ואני זוכרת אותי הולכת לפגוש את שרון אס עם טייפ קטן, ובאמת מה שיפה בשירשת שאפשר לשמוע גם את המשוררים קוראים את השירים משיריהם, ואני שמחה שזה חי וקיים ברשת. אז כן, יש לאנתולוגיות גם
מעשים יפים טובים שהם עושות. אז אנחנו נצא להפסקה, הפסקת קפה בחוץ. לפני זה אני אזמין את דורי לקרוא את שיר הסיכום של המושב הזה, וניפגש פה שוב בשש וחצי. דורי, בבקשה. היה אמור לקרוא כאן עכשיו אילי אבידן, ולצערי הרב הוא לא כאן. ניסיתי קצת לתרגל עם עצמי עכשיו קריאה של שיר שלו, והבנתי שככל שאני מאוד מאוד אוהב את השירה שלו, לא נכון שאני אקרא אותה, אז אני מזמין אתכם לקרוא שירים שלו, משורר טרנס, שכותב כאן, יש כאן שירים, שיר שלו יפהפה שנקרא סוטים עוברים, ושיר, בעצם מחזור שירים נוסף שנקרא סונטות לליהי, שזה, לי זה השם הקודם של אילי. אז בסופו של דבר החלטתי שאני לא אקרא את זה, אני אקרא פשוט שיר של עצמי. נראה לי שזה ילך לי טבעי עכשיו. והשיר נקרא הורדים הלבנים. אנחנו כל הזמן חוזרים ככה לנעורים, לשנים שגם שאול דיבר הרבה על ההתוודויות הראשונות לשירה, שלפחות אצלי איכשהו חפפו גם את ההתוודויות הראשונות אני יודע, לאירוטיקה, לסקס. וזה בדיוק על הגיל הזה מדבר, השיר הזה, על אז. מתחת לקורקר של גן העצמאות, עוצרת לי, ולא בחריקת בלמים, סוברו לבנה, גיל 16, כהות חורכת, ונוהג בה במבט משמים בחור. לא במיטב שנותיו, אבל בחור. אני זוכר שהוא טען ששמו הוא רותם. אני הייתי ליאור במלאי לחור. הרערתי הדברים שעלולים לקרות הם אותם דברים שכך או כך צריכים לקרות. עליתי לסוברו. חולצתו הייתה מסוג חולצות הרשת, גבר מערות. אופס, רחב, סעיר. הבחנתי בבליטה במכנסיו. נדמה לי שאמר מכנס. ידעתי שעליי ליטול אותה אל פי. נטלתי. אור צהוב זלג מן הפנס. הישר אל חלציו. הקור היה מקפיא, אף שהיה זה חודש יולי הנוזלי. האלוהי קרא לו פעם, לך תבין, קבע פיס. לא זכור לי מה היה גמולי בחליפין האלה. לא תשעה קבין של חסד מן הסתם. אולי פציעה דקה במה שעד אותו היום היה מתוח. ההגה הסתחרר מולנו בלי תשוקה, והזיעה נגרה, והריחות שיתו, אך השמש לא עלתה עד שנגמר האקט. ומשום כך אולי עוד לא הלכת לישון. כששבתי אחר כך הביתה כבר חמקת לחדר. לא שאלת אם הוא היה ראשון, ולא רצית לדעת מי היה חלקו ומי היה חלקי ואיזה סוף ציפה לי. כל זה היה ידוע לך בין כה וכה. גם בלי מילים. עוד לילה אדיפלי עבר עלינו. לא תמת ולא שאלת אם זה שעזבני לי היה יקר ממך. בחדרנו את חלמת באלט, אני בבריטון על רכס הקורקר, שמתחתיו לא דרמה התרגשה היום אלא המשך ישיר לילד שכיסית, הילד שתפח מזרע ומחום והתכסה כל לילה בשכבה ארסית, וכך יצא לראות בשדות זרים. שומן לופת את איבריו כדי שלא יגיחו מחמת חליליו, ואם נותר סימן לילדותו, ודאי סימן בלתי הפיך הוא. אולי מרוץ הדם במעלה פניו, אולי אישון ילדות שעוד נותר פקוח, ראי אותו, עכשיו קרוע בו אשנב. פרצה שלא תוגף, כל עוד תהיה בו רוח. אני זוכר כיצד מוקדם למחרת, על הסדין,
מצאת שתי שושנים צחורות. שתי שושני חלב שניחוחן נחרט לנצח בנחיריי, ולעולם יחרוט כמו קעקוע קו של בושת במבט עיניי, ותו של שיר בתוך הנפש פנימה. הבאתי לך פרחים יפים לכבוד שבת. הבאתי לך פרחים. את עוד כועסת, אמא? תודה רבה.